שלום לכולם, קוראים לי אורטל רג'ואן, ואני מאמנת כושר, לאימונים אישיים וקבוצתיים ברעננה. היום אנחנו נעשה קצת תרגילי קיקבוקסינג, להניע את הגוף, קצת להזיע. אתם יכולים לעשות את התרגילים, לשים מוזיקה ולהתחיל לעשות בבית, עם המשפחה, עם החברים, או לבד. אז בואו נתחיל. אז אחרי שהזנתם ונהנתם, אתם מוזמנים לעקוב אחריי בדף הפייסבוק שלי, אורטל רג'ואן, מאמנת כושר אישית, גם להגיב לי פה למטה, וגם לשתף עם חברים. אז ניפגש בסרטון הבא.